כמה מכם, אבל תחשבו עם עצמכם שנייה, כמה מכם, אבל באמת, חוו משבר בחיים שלהם. כמה מכם יכולים להעיד שהם צמחו מתוך משבר? אספר לכם את סיפור החיים שלי. אני הולך לספר לכם מתוך פגישה שלי עם הומלס, שההומלס הזה הוא אני. אני הולך לספר לכם איך אני הגעתי לשם, ואיך אני לא נשארתי שם. איך אני לא אגיע לשם. היה לי משרד בחוף שטמפפר בפתח תקווה. ויום אחד אני יושב בערב, ודופקים בדלת. הוא מחייך. את קרקס לנינגרד. ואני מהר מאוד מאבד את כל הנכסים שלי, ואני מוצא את עצמי יום אחד, לא בפתח תקווה, אלא בהוד השרון, בכיכר מגדיאל, מול הדואר, יש ספסל, אני מוצא שמה את עצמי, ישן.